שלום לך מכלכליסט TV. גולן טלקום והוט מובייל הטילו אתמול שתי פצצות בשוק התקשורת הישראלי, וכאן איתי באולפן ערן יעקובי שיעזור לנו לעשות סדר במה שקורה בשוק התקשורת. שלום ערן. שלום עוזי. ערן, בלימודי שיווק תמיד אומרים, אל תתחילו מלחמת מחירים, כי בטווח ארוך זה הורס את כולם בשוק. אז זהו, אנחנו בפנים, זה מה שקורה? אנחנו ביג טיים בפנים. נראה שבשוק הסלולר במיוחד אין שום דבר חוץ ממחיר נכון להיום. לא גלישה ולא חבילות ולא זה, הכל מדבר מחיר ומחיר נמוך. ראינו את פרטנר עושה את הטעות הזאת לפני שנה של הורדת מחירים, לאן זה הביא את השוק, ואנחנו רואים את זה עכשיו נמשך ביתר סט, אנחנו עמוק בפנים. יש בכלל מודל כלכלי להצעות המפתות האלה שאנחנו יודעים להם של 99 שקלים ו-89 שקלים לגלישה לא מוגבלת? האמת שאני עוד לא הצלחתי למצוא את המודל הכלכלי מאחורי שתי ההצעות האלה. לגבי גולן אפשר להגיד שהחברה באה במודל מאוד רזה, וגם עליו צריך לשאול שאלות. לא בטוח שהצרכן הישראלי שהוא יחסית מפונק והתרגל לרמת שירות מסוימת יעמוד בשיווק שירותי סלולר דרך האינטרנט. אם כן, יכול להיות שיש פה איזשהו מודל. לגבי הצעה השנייה ב-89 שקלים, אני לא רואה איך יש מודל כלכלי מאחורי זה. אם צריך להפעיל גם מוקדי שירות וצריך לקנות מכשירים ולהחזיק מלאים, קשה לי לראות מודל כלכלי אמיתי מאחורי הסיפור הזה. אגב, המודל הזה של גולן קיים באיזשהו מקום בעולם עם השירות האינטרנטי? המודל של גולן קיים בצרפת, חברת פרי, שהיא אולי חברת תאומה של גולן, גם עושה את זה. תחילת הדרך הייתה מאוד מוצלחת, ההמשך, שזה ימים אלה נראה הרבה פחות, התחילה שם הנטישה. זה מודל חדש יחסית, ברחבי העולם עוד אין תקדימים כאלה מוצלחים. ואירן, מה לגבי המפעילים הווירטואליים, רמי לוי ויופון, שהשיקו לא מזמן? אז אם המודל של גולן יהיה מודל מוצלח, למעשה הוא התחליף האולטימטיבי למפעילים הווירטואליים. מבחינתי, או בעיניי לפחות, החל מאתמול בערב, הקרקע די נשמטה מתחת לרגליים. השקה מפוצצת שלשום של יופון, אוף תמורת דקות שיחה. למעשה ההצעה של גולן די שומטת את הקרקע מהסיפור הזה. עכשיו, מה צפויות לעשות לשחקניות הוותיקות כתגובה למהלכים האלה? אני מקווה שהם לא מאבדות השתונות. זאת אומרת, התעוררנו הבוקר לערפל קרב מאוד מאוד גדול, ואני חושב שכל שליפה מהמותן עלולה להתברר כטעות, במיוחד אם אנחנו מתייחסים למלחמת מחירים נטו. אני חושב שהדבר הראשון שצריך לעשות זה לבחון את טעמי הקהל, לראות כמה באמת יש משמעות להצעות החדשות לעומת מה שקיים, לראות איך מתנהג קהל היעד. מה שכן אפשר לעשות זה כנראה להקדים ולהאיץ את תוכניות ההתייעלות, זאת אומרת, בצד שאתה שולט עליו, העלויות, כן לטפל במיידי, בצד ההכנסות טיפה לחכות ולראות לאן הערפל מתפזר. זאת אומרת שאתה מעריך שיהיו צופי פיתורים בחברות הסלולר הוותיקות? לא צריך אותי בשביל זה, זה כתוב בכל מקום, ואני חושב שזה מהלך ידוע, הוא כנראה יהיה יותר כואב ממה שתוכנן קודם. ראינו שמניות התקשורת הגיבו מאוד בחדות, בירידות די חדות היום. האם זה משהו מקומי, זה תגובת יתר, או שזה מה שהולך להיות מעכשיו? אני חושב שבפעם הראשונה אין לי תשובה אמיתית ומלאה וכנה לסיפור הזה. אנליזה נסמכת בדרך כלל על כלים רציונליים, זה מה שאנחנו יודעים להכניס במודל. כששוק או ענף נכנס לאי שפיות, זמנית או לא זמנית, כל כלי רציונלי לא יצליח לנתח אותו. לא יודע להגיד אם זה תגובת יתר או לא. טוב, דיברנו על חברות, בואו נסיים אצלנו הצרכנים. האם אנחנו הולכים ליהנות מעולם הרבה יותר טוב מעכשיו והלאה? אושר גדול החל מהבוקר אצל הצרכנים. אני מקווה שזה יישאר. אם המודלים האלה באמת לא מחזיקים, ואם החברות יפסיקו להשקיע בשירות, כי תיאורטית, אם המודל של גולן מוצלח, כולם יכולים לעבור למחירה דרך האינטרנט, ואז זה אומר שלא נקבל שירות. אז אני חושב שהטווח הארוך הוא היותר משמעותי. האם השירות בעתיד, כשחלק מהשחקנים לא ישרדו, השירות יידרדר והמחירים יתחילו לסחול כלפי מעלה, לא עשינו פה כלום. נכון להבוקר כולם מרוצים, אפילו ראש הממשלה יצטרף לחגיגה. טוב, תודה רבה ערן יעקובי, מלחמת כל בחול בשוק התקשורת. תודה גם לכם שהייתם איתנו, להתראות מכלכליסט TV.